מפזרת פרחים איתם לאורך כל המצבה, כי גם אתה היית פרח, והעיקר מדברת איתך ואליך, ומספרת לך מה קורה ומה נשמע. ואני בטוחה שאתה שומע, כי תמיד שמעת אותי ואני אותך, וזה חסר לי גם היום וכל הזמן. את העבר המפואר שהשארת עד היום אני מתרפקת עליו. עד היום חברים ואנשים שמכירים אותי שואלים עליך. לפני שבועיים הייתה לנו הסתרה של הסבא שלך, סבא מוישיק זין, האהוב שלנו. 23 שנים שהוא גם לא איתנו, וכמו כולנו, כמה הוא אהב אותך, ואת כל הנכדים שלנו. אתה האהוב שלי, היית העוזר שלו בצילומים, שהוא אהב תמיד לצלם את כל המשפחה. האמונה שלי בשנים האחרונות, בגלל הגעגועים הרבים והחזקים אל סבא מוישיק ואליך. אתוודה ואומר שאני בטוחה שסבא מוישיק קיבל אותך בידיים פתוחות עם הנשמה הגדולה שלו, ושומר עליך כמו תמיד שהוא עשה. והוא שומע אותי ורואה אותי, ואתה והוא גם שומרים על כולנו. האהוב שלי ויקר, עמית, עמיתוש. ותמיד תישאר ככה אצל סבתא אתי. הגעגועים וההליכה שלי אליך כל יום שישי, כאילו שאתה נמצא איתנו. בשבילי אתה פה ותמשיך להיות איתי כל הזמן. יש לי גם דברים טובים ויפים לספר לך, על אמא ואבא והאחים שלך, וגם טניה ודרור והילדים שלהם, וגם חנה ומשה, אחי וגיסתי והילדים שלהם, הם כולם נותנים לי את הכוח להמשיך הלאה, ואני עדיין פה. עמית ושוב עמית הוא שאהוב ויקר שלי, נוח בשלום על משכבך, כולנו מתגעגעים אליך, וגם לסבא מוישיק. היית לנו עמיתוש, מודל הערצה, האמפתיות שלך וטוב הלב שלך שהקרנת לכולם ולי, זה חסר לי ולנו. זוכרת כל הזמן ואוהבת בלי סוף סבתא אתי. כמעט שנתיים מאז שהלכת. שנתיים של לילה שאתה לא רוצה לישון, מפחד מאיזה חלום תפגוש. אני עוצמת עיניי, הלילה שב אליי מעבד זרה, מתחתית המגירה תופס אותי לא מוכן. איזה עולם חדש שבו אמא זועקת על בן, איזה עולם שבו אחים בוכים על אח. הלב מתפוצץ, מי ייפרד ממי, ואתה לא עונה. הזמן לא ירפא, הפצע לא יגליס, את מה שלא תצעק אף אחד לא יגיד. תכף אני ארצה שתלכו מפה בלי המבט הקרוע שלכם, שלא תראו את הפצעים, שישאר לבד, שישבר לבד, שיוכל כבר ליפול בשקט, שיוכל כבר לצעוק בשקט. הנר של עמית לא קבע, אני מגלגל לאורו הקודם, הישן והמוכר. שנתיים בלי אמיתי שלנו. שנתיים בלי אמיתי שלנו. שנתיים שבו הים הגדול נבקע לשניים, וחיינו חצויים בין אלה שהכרנו ואלו האחרים לתמיד. ועל השביל הרטוב והדק ביניהם, אנחנו בחרנו ובוחרים שוב ושוב לפסוע וללכוד לרגעים את הים הגדול. בדרכנו למדנו שאפשר למצוא מרווח של אפשרויות בתוך מיצר צר כל כך. והנה, בתוך המרווח הזה, צמחה לקהילה. קהילה מרגשת, פועמת, בועטת, בים, במקור שעמית אחי האב. זאת קהילה סגורה, של משפחות עם ילדים מיוחדים, שמתאספת לה כל שבועיים, שישי כן, שישי לא,
לאורך כל השנה, חורף, קיץ, אביב, חוף הדולפינריום בתל אביב, המקום שאני הכי אהב, ומנגישה את הים דרך פעילות גלישה לכל בני המשפחה, גם לילדים המיוחדים, גם לאחים, גם להורים, גם לסבים וסבתות ונגיעים ודודים ודודות, קהילה שמהווה בית וערך משמעותי מאוד לכולנו, מקום מוכר, עוגן יציב ובטוח, גם כשסוער, כשאין ודאות, כשהגלים גבוהים, שהרוח נושבת, שהכל משתנה, וגם כשמילה תמיד ברציונל שלה, על הראש, ועם המיתוג הייחודי שלה, הסלוגן שלה ביחד בעקבות הרוח. הלוגו הזה ממש ממש הושק בימים אלה, עדיין לא בתוך הקהילה, אלא אצלנו, והיה לי רגע רצון להביא אותו ורגע להסביר מה הוא אומר. הלוגו הזה הוא לא סתם מסודר בצורה של עיגול, הוא סמל לקהילה גבורה, שמחברת משפחות ביחד, נותנת להם מעטפת, גם לילד המיוחד, אבל לא רק לילד, אלא גם למשפחה, כי המשפחה היא לא פחות חשובה כעוגן מאשר הילד אחר, וזה הייחודיות של הקהילה הזאת. בתוך העיגול יש מפרש, יש סירה, כל אחד יכול לראות שאם תשימו לב, הוא מופנה למעלה, כי מה, עמית הוא ילד של מטרות, של הצבת מטרות, של חתירה למצוינות, וזה חייב להיות כלפי מעלה, תמיד למעלה, אבל לא רק תמיד למעלה, הכי טוב עוד קצת. שימו לב, המפרש יוצא מהקווים של העיגול, רגע לבוא ולהגיד שאף פעם הטוב לא היה מספיק. כמובן יש את הרוח שהיא נמצאת פה, או הגלים, שהיא משתנה, שהיא דינמית, שהיא עוזרת לנו, ואחד הדברים שעמית אמר לי כל הזמן, ואמא צריכה להבין שסוער וגלים ורוח וים והכל, אם לא תתקדמי, תשקעי ותתבעי. וזה בדיוק המסר פה. כרגע אנחנו כל הזמן עם הגלים, עם הרוח, משיתים את הסירה. וכמובן הרוח מסמלת גם את רוח הקהילה, אבל קודם כל את הרוח של עמית, את להמשיך את הדרך, להנחיל את הערכים. שימו לב שיש פה גם שנתות, הן לא סתם נמצאות, כי זה בעצם שנתות של מצפן. עמית היה מצפן פה להרבה אנשים שלנו, ברגע להוביל, ברגע להדריך, ברגע להגיד מה הדרך. אז ככה נראה הלוגו שלנו, שיושק ממש בקהילה בקרוב. ומצד שני זו הקהילה שכבר קוראת ופועמת, והנה תמונות מחיי הקהילה שלנו, שנפגשת שישי כן, שישי לא, היום בצהריים היא נפגשת, וכולנו יחד בעקבות הרוח. אז אני רוצה להגיד שבאמת קהילה תמיד ברציונל שלה, גם עם המיתוג המיוחד של ביחד עם הרוח, מנכיחה בצורה הכי מדויקת שיש את המורשת, את הדרך, את הרוח ואת הערכים של המיתוש, ומאפשרת לנו כמשפחה בהכי צניעות וענווה לעשות בעולם שלנו קצת יותר טוב. הקהילה, אני לא יכולה שלא לדבר יחד עם הבית על הים, בסדר, זה עמותה מהממת, עמותה מיוחדת שמרגשת אותנו בכל פעם מחדש. 3 חבר'ה בגיל של עמית מובילים את העמותה הזאת, ולנו היא מאוד מסייעת להתמודד ברגישות עם החיים האחרים ותמיד. זו עמותה שמדגימה מצוינות, עמית, מקצוענות, עמית, אנושיות, עמית, ועושה את זה הכי טוב עוד קצת, בזה שהיא יוצרת משמעות, שוויון והעצמה ואוכלוסיות מיוחדות. ואם אני רוצה שנצא לי פה למסר, אני רוצה להעביר את הסיפורים, זה שאומנם הים שלנו נחצה לשתיים, ונכון שאנחנו בסערות ובגלים מטורפים, אבל בתוך המקצר הזה שנוצר שם כל כך דק, יש חיים, יש עשייה משמעותית, יש המשכיות ויש תקווה, וזה אנחנו בחרנו. כל אחד בטוח. אם אני רגע מדברת לילד האהוב שלי, אני באמת מקווה שאתה גאה בנו הכי בעולם. כי באמת הקהילה הזאת צמחה בזכותך. ועל הסטנדרטים הכי נכון ועוד קצת, אני מעט את זה. זהו, מספיק זמן, תודה לכולם. אמא? כן, אתה אמרם כל חמוד שלו. טוב.
זה שאתה מצרפתי. לא, אתה יכול לכתוב לי בוואטסאפ. טוב, אני פשוט, יש לנו הקפצה שנייה, אני חייב לרוץ, אבל טוב, רציתי רק להגיד סבתא אתי ולטלי זה, אבל תמסרי להם פשוט שראיתי הכל. מאוד אוהב. יאללה, חייב לרוץ. ביי חמוד, ביי ביי, תשמור על עצמך. תראי. שלום. שאלתי אם יש עוד משהו. אז יאללה ביי.